שם, יש לי קורא ספר על השואה שם, פותח את הספר, מוסלח לי שם, שאחד מספר כך, אחד מספר את הסיפור. הוא אומר, אני הייתי בשואה ומספר את הסיפור שלו, אני לא רוצה לצייר את הסיפור, אני אגיד, בקיצור, לא עושה הרבה שעה, זה לא נעים, אבל אני אגיד, בקיצור, שהוא מספר, הייתי בשואה, והגענו למחנה, ומכעסיך תעקוע, מתקעקעים לנו את ה... כל יהודי צריך לקבל מספר. אז, והם היו קופים, יהודי אחד שיעשה את זה לשני. שיהודי יכול לעשות את זה לשני. אז באתי, טוב שלי הגיע, אז המתקעקע שלי יהודי. הוא התחיל לתקוע אותו, אמר לי, איך אני חייב לעשות אותו, מה אני יכול לעשות? זה פקודה של אם ההורגים אותי ואותך ביחד. אז אמר לי, אומר, אותו יהודי מספר. וכאן הסיפור מתחיל. אמר לי אותו מקעקע, דע לך, יש עניין של בני ובן בני ישראל אותי לעולם. זה כתוב בשבת, כך אמר לו אותו מקעקע. כתוב, בני ובן בני ישראל אותי לעולם, שהשבת היא עוד בני לבן בני ישראל. והוא אמר לו, דע לך, אתה עכשיו מקבל את חדשה. בינך ובין השם עוד חדשה. מה עוד? כעקוע שעכשיו אני עושה לך, בלשת היהודי, אתה סובב בלשת היהודי, דע לך, השעות הזאת שעכשיו אני עושה לך, זה עוד בני ובן בני ישראל, לא רק על שבת, אלא כל החיים שלך, ולך אתה תזכה שהעות הזאת חקוקה בבשרך בפועל במוחשות, לא רק עוד בני ובן בני ישראל אותי לעולם, שזה מושט, אבל אתה תזכה שהעות תהיה חקוקה באופן מוחש בבשרך, לאורך גם עד זיבולה בצריתה, עד זקנה וסביבה וכולל את הכל. כך אמר לי אותו מקעקע, ומספר, ממשיך את הסיפור שלו, ואני... נכנס לשירותים, קורא את זה לפני הקטע שאני צריך שם לומר מה העיתוי. דיברנו כמה פעמים שעבורים את התפילה 18 של שבת, אדם בא ושואל, למה היום תפילין? אין תפילין, אדם בלי תפילין, יהודי בלי תפילין. אז חסר לו מה, שבת דווקא בלי תפילין. אז תמיד מה אנחנו רגילים להגיד, תמיד התפילין של שבת זה בתוך הראש. יום חול, על הראש. שבת, בלוע בראש. מי שמבליע בעצמו את הראש, כל השבוע אתה צריך תפילין על הראש שבת, אז אני נבלע לך בתוך הראש, אם אתה זוכר את זה. מישהו כשיש לנו שם יתרה, התפילין שלא נבלעים לו בתוך הראש. כן, זה העירה של התפילין. אז זה נקרא, ושמרו ישראל בשבת. שמה שמרו? ששבת זה נכנס אות בתוך האדם עצמו, וזה התפילין, אז כל הזמן דיברנו על זה. עכשיו בא ואומר לי, הקטע של הסיפור שהוא אומר לי, אני בדיוק פותח את הספר בקטע שהוא מדבר עכשיו על הקטע שאני אומר לומר בתפילה. שעל זה דיברנו פעם שעברה שזה תפילין, ודיברנו שבתוך הראש, והוא עכשיו אומר לי, ושמרו ישראל שבת אותי לעולם, נחרט לך על היד, כך הוא מספר, המסרטט, זה הסיפור הקצר והמצחיק, שרציתי לספר לכם הבוקר של שבת זו. משמעותי, לא משמעותי, תחליטו אתם בעצמכם.